מוכנים? תשיבי את הרוח. אולי תביא קצת לטבעת גם אבל? אני נורא אוהבת. משפחת בן עזרא לא משאירה את הבריאות בידי המזל. וגם סלרי, סלרי. תהילה, מה את אוהבת לאכול? אפרים. תבל, מה את אוהבת לאכול? פטרוזיליה. פטרוזיליה? כמה אתם מצליחים להכניס רק אוכל בריא הביתה? מלחמת עולם בינינו. כי היא, למשל, כל הזמן רוצה רק דברים בריאים. אני בעצמי עברתי כריתת כסמרה, ואני מסבירה לבנות שאמא עברה ניתוח בבטן בגלל שהיא אכלה דברים לא בריאים. מבחינתם, לממתיקים מלאכותיים אין מקום במטבח. הוא קונה להם, עד שהכרתי אותו, לי זה רק היה מים מינרליים. הוא אמר, אני לא יכול לשתות מים, אני לא אוהב את הטעם של המים, אז הוא החליט לקנות להם מיץ תפוזים סחוט, אז גם שם אני שמה להם מים. כן, אנחנו בדרך כלל מערבבים להם בכוס חצי מים, חצי תפוזים, וכשהבקבוק מגיע לחצי, פשוט ממלאים אותו במים עד הסוף. זה שיותר מוס. חסכוני גם. אז עליהם רפורמת הסוכר לא ממש תשפיע. זאת תיכנס לתוקף ב-1 בינואר, אם לא יהיו שינויים של הרגע האחרון. מדינת ישראל אחד המדינות עם צריכת סוכר הכי גבוה בעולם פר נפש. כרגע המס יוטל על כל המשקאות הממותקים, גם מה שמכנים משקאות דיאט. אז למה באמת משקאות שממותקים בתחליפי סוכר צריכים להיכלל במיסוי? בחרנו להקריב את גופנו למען הכתבה באמצעות בדיקה קטנה. את אשתי משקה דיאט, אני אשתה משקה עם סוכר. לפני זה נבדוק את רמות הבסיס של הסוכר שלנו כרגע, הבייסליין, בדם. אחר כך, אחרי השתייה, נבדוק את זה שוב, נשווה ונראה. נתחיל? אז זה הבייסליין שלך, נכון. רמת בסיס 109. טוב, אני אחרי ארוחת צהריים. נכון, נבדוק אותי? זה לא כואב בכלל. אני 95. זה רמת הבסיס שלי. נשתה? את הדיאט, אני בסוכר. קדימה, תהני. יאללה. מכירה את הטעם? שנים שזה לא נכנס לי לגוף, אבל יאללה. לחיים. לחיים. עברה חצי שעה? נבדוק מה רמות הסוכר אצלך, מה רמות הסוכר אצלי. אני סקרנית. רמות הסוכר שלך ירדו. כבר התחיל לרדת ההשפעה של ארוחת הצהריים. אבל זה רק אומר שגם לא הייתה השפעה. עכשיו בואי נראה אותך. וואו. הבנת? את ההשפעות של השתייה הממותקת ראו אצלי באופן מיידי יחסית בדם. אבל רמות הסוכר הן לא האינדיקציה היחידה שצריך לשים לב אליה. נכון שלא עלו לי רמות הסוכר, אבל זה לא אומר שזה בסדר. יש מספיק עדויות שמראות שיש לממתיקים מלאכותיים השפעה על הגוף שלנו. מחקרים רבים מצביעים על ההשפעה השלילית של הממתיקים המלאכותיים על הבריאות, אבל הם אינם מספקים מידע שיאסור שימוש בהם. יחד עם זה, רק לאחרונה, משרד הבריאות פרסם המלצה לילדים להימנע מצריכת מזונות ומשקאות שממותקים בתחליפי סוכר. הם אמנם נטולי כל ערך קלורי, אבל עם זאת הם ממתיקים אפילו פי כמה מאות מהסוכר הלבן, ולכן חשבו שאפשר אולי באמת להחליף את הסוכר הסטנדרטי במשהו שהוא כביכול ניטרלי. אבל אנחנו מסתכלים ורואים שבאמת הוא לא כל כך ניטרלי. עד כה המקור להשפעה השלילית לא היה ברור, ועכשיו מחקר חדש סובר שמצאו סוף סוף את הסיבה. למעשה אנחנו הראינו ששלושת התחליפי סוכר האלה, שהם סכרין, סוכרלוז ואספרטיים, יכולים לשבש תקשורת בין חיידקית. אם אנחנו משבשים את התקשורת, אנחנו למעשה משפיעים על המאזן הטבעי, וזה יכול להוביל על שינוי בתפקוד המטבולי הבריא של המעי שלנו. בוא נפשט רגע. הסיבה שאותם שלושה ממתיקים מלאכותיים שנבדקו אינם מטיבים, היא כי הם פוגעים בדרך שבה החיידקים שבגוף שלנו רגילים לתקשר זה עם זה. מה שכבר עשוי לגרום לבעיות בחילוף החומרים. וזה כבר יכול להוביל לבעיות גדולות יותר. סיכון להשמנת יתר, סיכון לשבץ, לרועי לב, וכמובן לסכרת מסוג 2. ואיזה מוצרים יש את השלישייה הזאת? בכל כך הרבה באמת מוצרים שמאוד מאוד קל להפוך כל מוצר בסופר ולהסתכל על התווית, אתם תמצאו סביר להניח אחד מבין השלושה.
וצריך לשים לב לדקויות האלה, כי את הממתיקים המלאכותיים לא תמצאו בטבלת הערכים, תמצאו אותם רק ברשימת הרכיבים. גם לא תדעו את המינון שלהם, כי אין חוק שמחייב יצרנים לציין את הכמות. זאת למרות שה-FDA, לדוגמה, פרסם מינון מומלץ. מה יש לי כאן? איזה ממתיקים יש לי כאן? אספרטיים, אססלופם. כתוב כאן 0% שומן, 0% סוכר לבן. בואי נסביר. אני גם רואה שיש ממתיקים מלאכותיים, וגם אני רואה שיש כפיות סוכר. שוב, אנחנו לא מסתכלים על הטבלה, אנחנו נסתכל על המרכיבים. אז כבר את יודעת שיש לך ממתיקים, לא טוב לנו, אבל למה הסוכר פה? בגלל שיש בזה חלב. קורנפלקסים. דווקא אלה שהם בריאים, יש ממתיקים. אנרג'י ללא תוספת סוכר, מה זה אומר? ברור שיש פה ממתיקים. מליטול, תראי כמה. 5 סוגים של ממתיקים. למה? וזה נראה ירוק וככה נראה בריא ואנרג'י ואנרגיה. ואם הילד שלי צריך לרדת במשקל, אני אקנה לו את זה. ומה אני אתן לו? כלל אצבע אולי שאפשר לומר מהדברים שלך, כמה שפחות רכיבים. כמה שפחות רכיבים, רכיבים שאנחנו יודעים לקרוא אותם, וכמה שיותר טבעיים גם. אולי השאלה שצריכה להישאל היא לא למה משקאות דיאט ייכנסו לרפורמה, אלא למה המשווקים שלהם רוצים שהם ייכנסו לקטגוריה של מצרכים בריאים. שלום! מעניינים, נעים מאוד. ואת לא רוצה חבידה? אני לא. אנחנו אוכלים גם המון דברים שהם דיאט, דרך של פחות לצורך סוכר. אני מאוד מגבילה את הבנות עם השוקולד וכל הדברים שבתירי סוכר, ולכן לאט לאט בשלבים אני מעבירה אותם למוצרים שהם יותר דיאטטיים. בואי נראה מה יש לך במקרר, אפשר? בבקשה, כן. יאללה. יש לנו פה את הדיאט, דיאט קולה, שזה מצרך, כאילו, אנחנו כל שבוע שישייה. כל שבוע שישייה. הממתיקים שהם משתמשים בהם זה אספרטיים והצולפם קיי. אנחנו רואים שהשוקו הוא ללא תוספת סוכר. כשיש לנו מוצר שהוא מתוק וללא תוספת סוכר, זה בדרך כלל רמז לזה שיש ממתיק מלאכותי. אנחנו רואים שבאמת יש פה את הסטיביה. אני רואה שיש לכם גם אייס קפוצ'ינו, גם הוא ללא תוספת סוכר, אז אפשר גם למצוא בו את הממתיק, את הסטיביה. ונכון שמבחינה הגיוני, כשאנחנו שומעים שמוצר הוא דיאט ויש בו פחות קלוריות ואולי ממתיק במקום סוכר, נראה לנו שזה יעזור לנו לרדת במשקל. בפועל פחות רואים שזה באמת עוזר לירידה במשקל, כנראה אנחנו עושים איזשהו פיצוי. מה יותר טוב? בלי סוכר או הממתיק? בעיקרון, ברור שאכילה של סוכר בכמות גדולה היא גם לא בריאה, והיא כן יכולה להוביל גם לעלייה במשקל וכו'. השאלה באיזה תדירות זה קורה, ואז מה שהייתי עושה הייתי מפחיתה משניהם. צריך גם תחליפים לתחליפים. אז בכמה המשקאות התייקרו? ככל שיש יותר סוכר במשקה, כך המס יעלה. ככל שמדובר במשקה גדול יותר, כך המס עליו יהיה קטן יותר. כלומר, תוספת של כשני שקלים לליטר וחצי למשקה שיתיר בסוכר, ותוספת של כשקל לליטר וחצי למשקה שיש בו ממתיקים מלאכותיים. So today I can announce that we will introduce a new sugar levy on the soft drinks industry. למעשה, מס הסוכר קיים במדינות רבות. האם זה סייע בהורדת צריכת המשקאות הממותקים? מחקרים מראים שכן. אבל בבריטניה למשל, שם המודל החל ב-2018, המס לא חל על משקאות הדיאט. אז מה עשו היצרנים? אותם התאגידים החליטו למעשה לקחת את הסוכר הלבן, להוריד אותו, וזה על חשבון הוספת אותם תחליפי סוכר שלמעשה בהתחלה חשבו שהם נורא נאיבים. אבל כשאנחנו יודעים היום שהם לא נאיבים, אז כאן צריכים לתת את הדעת ולהבין שהם כן צריכים לשקול להכניס אותם לרפורמה של המיצוי. הניסוי בבן גוריון בוצע ברמת המעבדה, מה שנקרא אין ויטרו. השלב הבא אמור להיות באמצעות עכברים ובני אדם, אבל זה כנראה לא יתרחש. צריכים לגייס מימון מאוד גדול ומאוד קשה, לגייס מימון מאוד גדול לפרויקט כזה שזה בעצם נוגד עניינים עם יצרנים גדולים ותאגידים גדולים. היצרנים מצידם לא היו רוצים שמשקאות הדיאט ייכנסו לרפורמה. זוכרים את השרה שקד והזירו? בתחילת אוגוסט נערכה ישיבה סגורה בדיוני התקציב, והודלפה שאלה של השרה, למה למסות את המשקה? שקד לא הסתפקה בכך, אחר כך גם העלתה פוסט בפייסבוק עם תמונה וסיכמה, המילה האחרונה תאמר בכנסת. ושאנשים יהיו מודעים מה יש בזה וכמה זה הרסני, מבחינה בריאותית, מבחינת העיכול, מבחינת המערכת כולה, ויקנו את זה פחות, לא בגלל המחיר. נחכה לראות אם הרפורמה תסייע להוביל אותנו לצרוך יותר מטעם החיים האמיתי.
מעניין אם הרפורמה תתרחב למוצרים נוספים, ועוד יותר מעניין, מתי היצרנים יחלו לזרום עם המגמה ויהפכו את המוצרים לבריאים יותר.